לא שהוא ממשיך להיות מודע. נכון? אם נגיד שאין תודה, לא, אין דבר כזה תודה בכלל, זה הגוף מודע. אז אם ירד את הכדור בראש, למה שהוא יפסיק להיות מודע? הוא לא יכול לתקשר, אבל זה לא אומר שהוא לא מודע. אבל הגוף לא מודע, כזה... אבל הבנת, גם מהצד שאין תודה, אז הגוף מודע. נכון? אז מה חשבת, שאם תחתוך לו אצבע הוא לא יהיה מודע? יהיה מודע. ואם אתה אומר, לא, זה לא הגוף מודע, זה בחוץ. אז בחוץ, ברור שזה לא משנה אם... טוב, מה שאני אומר, אני אומר, תנסה לחסל את התודעה של עצמך. אתה אומר, אני לא רוצה לדעת יותר שום דבר. נמאס, לא רוצה לדעת שום דבר. אוקיי? לחזור אחורה. אז אני אומר, שאם לא תאמין בשום דבר, התודעה שלך תחזור למצב שהיית לפני המפץ הגדול. זה מה שאמרתי. שאלה. אומר לא להאמין, לא להסתרות, לא לתפוס. אם אתה רוצה, אתה יכול להגיד לא, לא רוצה, אני רוצה להישאר פה. רוצה להישאר פה? תתחיל להאמין בדברים. תאמין, אתה תרגיש שאתה קיים, תהנה, תסבול את כל העניין. אתה אומר, די, רוצה לכאורה, תאמין פחות. תאמין, יש לך את האופציה לשחק. מה אתה רוצה להגיד? כשאני שואל כן, לא, לא יודע, מגיע ללא יודע נגיד, אז עדיין אני מאמין שאני לא יודע, אבל אז אני עדיין בלופ של המאמין. נכון, זה מה שאמרתי לקודם. אז מה? אתה אמרת, אתה מאמין שאתה לא יודע, אבל אם לא היית יודע, לא לך שאלה. מה שאמרת עכשיו, אתה בטוח, אתה שאלת שאלה, נכון? כן. היא מבוססת על איזה הנחה, נכון? כן. אתה כאילו אומר, ובסוף אני, אז אתה עדיין יודע משהו. אם לא תדע גם את זה, לא יהיה לך את השאלה הזאת. מה הבנת? אני לא יודע, אבל כשאני לא יודע במקום הזה, אז בכלל אין כאילו... אין הנחה, אני יודע שאלה. אם אתה באמת לא יודע, אז אין שאלה. זאת אומרת, רגע, אני יודע שאני לא יודע, אז ככה או ככה? יש שאלה. אבל אם אתה לא יודע, לא יודע, לא יודע שום דבר. באמת שאתה לא יודע, אתה באמת לא יודע. לא שיש אחד שאומר אני לא יודע, ויש אחד שהוא באמת לא יודע. הוא לא יודע שהוא יודע, הוא לא יודע שהוא לא יודע, לא יודע שום דבר. אז אין שאלה, נגמר, הוא לא יכול לשאול. אבל זה לא לגבי נושא ספציפי. לגבי הכל, נכון. יש פה בעיה, מה שאתה אומר. יש הרבה בעיה. שאתה אומר שאתה לא יודע, אתה מגיב למשהו, יש בזה אידיאה מסוימת. לא, חברים. יש דברים שאני יודע שאני יודע, יש דברים שאני יודע שאני לא יודע, ויש דברים שאני לא יודע שאני לא יודע. הדבר שאני לא יודע שאני לא יודע... אני לא מרוכז בשאלה שלך, כי זה לא עכשיו הנושא. הכל קשור, עוד לא אתה יודע שהכל קשור, הכל קשור, אני רוצה לסיים את הנושא הזה. הלאה. אז מה אמרנו? בן אדם שהוא איש אמת, אם הוא הולך עם האמת עד הסוף, כשהוא לא יודע משהו, הוא אומר, אני לא יודע. זה הכל. אבל הוא אומר, מה, אני לא יודע? אני לא יודע. אתה יודע? יפה. אז תדע שאתה בסבל כלשהו. והשטן שהוא אכזרי מאוד, והוא מפתה את האדם להתקרב אליו ולהשתעבד אליו, על ידי זה שהוא גורם לו להאמין, באמונות שהן נראות כטובות. איזה השטן בעצם? השטן הכוונה הכוח הרע. יש בתוכך כוח רע שהוא רוצה לעשות לך רע. למה יש אותו? תכף נסביר גם מה טוב בזה, בסדר? עכשיו, אז מה הוא עושה? אז מה הוא יגיד לך? הוא יגיד לך, תקשיב, בוא תאמין. בוא תאמין שרוצים להרוג אותך? לא, הוא לא יאמין לי. אז מה הוא אומר? בוא אני אספר לו שיאמין שיהיה אופטימי, שיהיה טוב. אז הוא יתרגל להאמין. ואז הוא יתרגל להאמין, נגיד, עכשיו אז תאמין לי שגם הולך להיות רע. אתה כאילו אכלת את ה... נכנסת למלכודת, אבל אם היית... אבל אם רע לך, נגיד שרע לך בחיים, ואת אומר, רע לי, ואז מישהו בא ואומר לך, תהיה אופטימי, תאמין שיהיה טוב, אם אתה מאמין שיהיה טוב, אתה יודע לך, אין לך עוד יותר רע. אם אתה אומר, אני לא מוכן להאמין שיהיה טוב, אני לא רוצה לבדוק, יהיה טוב או לא יהיה טוב, אם אני לא יודע, נגיד אני לא יודע. אז בסוף, אם אתה תבדוק, נגיד שאתה מפחד מאיזה משהו רע לך, אתה אומר, אני לא מוכן להאמין, אני רוצה לבדוק. האם זה טוב, האם זה רע, או שאני לא יודע. אם אתה תעשה את זה, בסוף יהיה לך טוב. אבל אם אתה אומר, אז אין לי כוח עכשיו לבדוק, אני כבר מעדיף להאמין שזה טוב, אז אתה אומר, איזה כיף לי, ראית, למדתי שיטה, אני יכול להאמין שיהיה לי טוב. ועכשיו התרגלת להאמין, עכשיו נכנסות לך מחשבות, יהיה לך רע, יהיה לך זה, עכשיו אתה, מה אתה יכול לעשות? אתה על אמונה. אם אתה נותן פתח לאמונה הטובה, עכשיו האמונה הרע משתלטת עליך. ואם בסוף הוא... ואם אתה אומר, אני לא מוכן להאמין, אז בטווח הקצר אתה כאילו תסבול, כי אין לך במה לאחז. אבל אם אתה תלך עוד צעד אחד אחורה, ואתה לא תאמין, אז אתה גם לא תדע שרע לך. ואם אני כאילו אומר, במקום להאמין בטוב, אני מאמין ברע.
אז מה? אני לא יודע, אל תעד. זה לדאוג לא קצת, זה הפוך בשביל ה... אז יאללה, לא משנה. זה יהיה לך רע, לא משנה. באתי להגיד שכעיקרון, זה תמיד מתחיל, תראו, העולם הזה יש מלא אנשים שיגידו שזה סיפור הצלחה, יש כאלה יגידו שזה כישלון. אבל ברעיון הוא, אלוהים התחיל את העולם הזה כדי לעשות טוב. אמר, אני, מי זה אלוהים? את. את לפני שהיית פה, היית אלוהים. אמרת, למה שאני סתם יהיה אלוהים? זה משעמם, בוא נעשה, נפתח. תראה מה ככה. הבנה? מה שאני בא להגיד, נכון שזה אופציה שיהיה לך טוב, אבל זה גם אופציה שיהיה לך רע. יש שני הצדדים. היה אלוהים משעמם והוא התפוצץ? לא, לא, זה נושא אחר. יש פה פרקים שמסבירים למה לאלוהים לא היה משעמם. כי לפני שהיה הכל עוד לא היה משעמם. אני בא להגיד בעיקרון, שלא יש שאתה מאמין שתזכה בלוטו, ונגיד אפילו זכית, אחר כך אתה גם מאמין שאולי תאבד את הכסף. אם התחל, אם תמיד באים אליך משחדים אותך, אתה אמין, זה טוב, זה טוב, זה טוב להאמין. נגיד, קח את הדתיים, מה הם עושים? אומרים לך, אתה יודע, תראה החיים שלך זה, בוא תאמין באלוהים, תאמין, יהיה לך טוב, זה, אז אתה מתחיל להאמין, ואז אומרים, ועכשיו תאמין שהוא גם יעניש אותך בגיהנום, תאמין זה. עכשיו, אבל האם עכשיו מישהו הבא לך אומר לך, אתה יודע, אתה תאמין שישרפו אותך בגיהנום, למה שאני אמין לך? אומר לך, לא, אתה יודע, תשמור שבת, תראה איזה נחמד זה, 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 זה. אומר, תראה שמחת חיים, ואז אומר לך, אבל תדע לך, אם אתה לא תעשה את זה, אתה תאכל חצץ. אז אחרי שהאמנת לו, עכשיו הוא הפך לך את זה בהפוך. הכניס אותך, תקע אותך. אני אשר את זה לא, ככה הרבה שנים, אני מודד גם כן. אני יודע, אבל אני מראה לך את שיטת המחירות, אתה לא יודע איך זה עובד, אומרים לך בוא ככה, ואז הופכים לך את זה רק. יש לך מבצע, ואחרי זה מה נסביר. אוקיי, רגע. האם זה נכון להגיד שכל ידיעה היא אמונה? כן. האם מה שאמרתי עכשיו זה נכון או לא? זה גם לא. לא כל הדברים כאלה. לא, אנחנו אומרים... אני מדבר על האסטרטגיה, האסטרטגיה. האסטרטגיה מתחילה, אלוהים ברא את אדם הראשון בגן עדן, עשה לו כאילו גן עדן, ואז אמר לו, כן, אני אברא לך את אשתך, שיהיה לך יותר טוב, אני אברא לך נחש, שיהיה להם לדבר. ואז, ואפילו תביא לך לאכול מהתפוח, שלא יהיה לך רעב, תמיד, ואחר כך, ראית איך זה יתהפך. אמר לו, ועכשיו, עד סוף חייך תהיה בחוץ. אבל אם הוא היה מראש יודע, אבל לא, לא, עזוב, לא רוצה, לא רוצה. אבל הוא כאילו אמר, לא, מה, זה טוב, זה טוב, זה כל כך טוב, אחר כך זרקו אותך החוצה. אם אנחנו רואים שכל ידיעה... אבל זה נושא אחר. ידיעה באמונה זה שם. לא, מה ההפך של אמונה? אני רק מנסה להסביר... למה אמונה? מה זה אמונה? זה אמונה חלקית? מה זה אמונה? שאני לוקח... אמונה פירושו שאתה מזדהה עם דבר שאתה לא בטוח בו. שאתה מזדהה באופן מלא? אתה עצמך. זה לא ידיעה, ידיעה זה שאתה... מה זה מזדהה? ב-100% עם משהו שאני יודע... גם חלקי, גם חלקי מזדהה איתו. אם אני מזדהה עם משהו... תקשיב, כשאתה לא אותנטי עם עצמך, זה נקרא אמונה. כן, אני שואל, אם אני מזדהה משהו ב-70% ואני מזדהה איתו 70%, האם זאת גם כן אמונה? כן. עוד פעם, אתה... באחוז אחד זה אמונה. הוא אומר, אני מזדהה ב-70%, זה גם... מה אתה אומר אותם? אם אני יודע משהו בוודאות של 70% או בידיעה חלקית ואני מזדהה, אני מזדהה איתו ב-70% זה בסדר, זה לא אמונה. האם זאת אמונה? לא. אז לכן אני אומר, האם זאת... אז אני אומר... השאלה אם יש משהו שאתה יודע אותו בוודאות של 70% יודע חלקית, אני יודע שהוא... אתה לא מבין שאם יש לך ספק אחוז אחד במשהו, אז אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר ב-70% לא, אני יכול להיות בטוח שאני ב-100% בטוח ב-70% אתה עכשיו הולך לחשבון בנק של מישהו אתה רואה מספר 9, אתה מתחיל משם, 9, 9, 9, 9, 9. יש לו פלוס או מינוס בחשבון? לא יודע. כי לא ראית את הסוף. נכון. אתה לא יודע, רגע, אולי בסוף יש 0 נקודה. אתה לא יודע, אולי יש בסוף מינוס. מה אתה יודע? לא, אני יכול לדעת באופן חלקי שיש לו... לא, אני יכול לדעת... זאת אומרת, לא, אני 70% בטוח שיש לו כסף. אולי 70% בטוח שאין לו. אולי בסוף יש מינוס, 70% בטוח שאין לו. עד שאתה לא יודע, עד שאתה לא מבין את כל התמונה, אתה לא יודע. מה אתה יודע? אז מה זה יודע? אני יודע שאני יודע את כל... תגיד לי, יש בעולם שלנו פה, בכדור, ביקום שלנו, יש מפלצת ספגטי מעופפת? לא, רגע. אתה לא יכול לדעת אם יש שואן, עד שלא בדקת מקום הכל, אתה לא יכול לדעת אם יש שואן. נכון. הסתברותית יש, כנראה, תבין, כי יש את הכל, אבל אתה לא יכול להגיד שאין, כי לא בדקת. אני לא יכול לבדוק את הכל. אז אתה גם לא יכול להיות בטוח ב-70% במשהו. אז אתה גם לא יכול להאמין בשום דבר. כי אם אתה מאמין, אתה משפיר את זה. אז אני מאמין, הכוונה שאני מזדהה עם משהו שאני יודע אותו חלקית עוד פעם. בתוכך, בלב, תקשיב, יש פה פיל בעיניך? לא. יש שולחן? כן. כן. אתה יודע להבדיל בין... עכשיו, אם מישהו יגיד לך שיש פיל, זה אמת או שקר בעיניך? שקר. יש שולחן אמת או שקר? אמת. אמת. עכשיו, אתה כרגע, יש אצלך מנגנון שאומר, זה אמת, זה שקר, נכון? נכון. עכשיו, אם אתה תמיד מקשיב למנגנון הזה עד הסוף, אתה לא תהיה בטוח בשום דבר.
אם אתה אומר, אני רוצה רק את האמת שלך. כן. את אותו מנגנון שאתה מבדיל בין האין פיל, בין היש פיל שזה שקר לבין היש שולחן שזה אמת, את אותו מנגנון תשתמש בו, לבדוק עד הסוף כל דבר שיש לך בראש. אתה תראה שאתה לא יודע שום דבר. לא ב-70%, זה לא ב-80%, זה לא ב-2%. אני רוצה לראות שהמנגנון הזה פעם משקר, פעם אומר אמת. לא, השאלה אם אתה משתמש בו. לא. עד הסוף. זה אותו מנגנון, המנגנון אותו מנגנון, המכונה מייצרת אותו דבר. לא, אז הנה. המנגנון הוא, המנגנון הזה קוראים לו שכל, ופעם השכל משקר, ופעם השכל אומר אמת, אז זה יכול להיות. פעם אתה משתמש בו עד הסוף, והוא לא משקר, ופעם אתה משתמש בו חלקית, והוא משקר. הוא לא משקר. אתה תמיד יכול לשאול, אבל אם הוא כל כך מזוכר, אז למה אחוז אחד שלו לא נותן לי את התשובה האמיתית? תמיד יכול להגיד, כן, אבל אם הוא כל כך מדויק, אז גם אחוז שלו היה אמור לתת לי תשובה מדויקת. אז אפשר לשבח את זה, אפשר לתת את זה, את הצד השני. בסדר? אפשר לתת. אתה רוצה זה, ולכן הוא תמיד נותן לך את התשובה המדויקת. בסדר? וגם הצמצום זה מחויב. לא, אפשר להגיד הפוך. באתי להגיד בעיקרון. אם הוא משקר לי פעם אחת, אז הוא שקר לכל אורך הדרך. למה שאני מחייב בחייב? הוא לא משקר לך, זה השאלה אם אתה משתמש בו. הוא אומר לי שזה ישנו. השאלה אם אתה משתמש בו או לא משתמש בו. יש שכל? כן. זה אומר שיש אמונה. יש את הדרך שלו. אבל השכל הוא האמונה, הוא עושה לי את האמונה, הוא אומר לי יש. האמונה זה המקום שאתה לא משתמש בשכל עד הסוף. לא משתמש. השכל עד הסוף זה ידיעה. שכל חלקי זה אמונה. בוא נמשיך. זו השאלה? לא, עוד מעט. ועל ידי זה שהאדם מאמין בדבר כלשהו שהוא לא יודע אותו בוודאות, על ידי זה האדם הופך להיות חולה במחלת האמונה הממארת, ועל ידי זה אחר כך האדם מתחיל להאמין גם באמונות נוספות שגורמות לו נזק. ומי אומר שאני צודק? תבדקו כל הצרות בחיים, יש אמונה מאחורה. ילד קטן, הוא עושה קשקוש. מה הוא חושב? שזה יפה. או שהוא לא יודע אם זה יפה או לא. קשקוש. אז אמא שלו באה ואומרת לו, זה יפה, זה יפה. ואז הוא אומר, אני מאמין לה. יפה, ככה הם מתחילים לפתות אותך באמונות. ואז אתה גם מאמין שאתה כישלון, אתה לא משתלם אותך. אתה מאמין שהוא יותר טוב ממך. נכון, נכון. כמו שכל הצרות בעולם מקורן באמונות, אבל גם כל הדברים הטובים בעולם מקורן באמונות. נכון, כל התרופות בעולם זה רק אחרי שאתה חולה. אבל אם לא היית אמונה, גם לא היית צריך את התרופה. כל הדברים הטובים בעולם זה בגלל אמונה. נגיד, אתה מאמין שאתה רוצה שהקבוצה הזאת תנצח, והיא מנצחת בכיפך. אתה מאמין שאתה רוצה זוגיות ויש לך זוגיות לתוכך. אבל אם לא לך שום אמונה, אז בכלל לא היית צריך את זה מלכתחילה. גם הצרות טוב. כלום, טוב לך, אתה לא צריך. אבל הטוב, כל מי שאני מת אם טוב לי עכשיו. מה? עכשיו אני מת. טוב לי ואני בחי באמונה שלי וזה טוב לי. לאיזה יקום אני הולך? מה יש יקום אחר? כאילו, לא הבנתי, כאילו, מה קורה עם אנשים שמתו? סתם, זה מסקרן אותי עכשיו. הם מבינים את מה שאני מבין ברגע זה? זה מסכן אותך, תשאל אותו בהפסקה, זה לא הנושא שלך. תשאל אותי, אני אסביר לך. הלאה. אמרת שאתה יש לך הצרה, זה גם כן אמונה. נכון. אז מה, אז מה, באתי לפתרות כל הצרות. מי אמר שיש צרות? זה טוב, אל תאמין שיש צרות, בזה נפתרו לך הצרות. נשאר אותך נוכל צרות. הלאה. כי מהות האמונה היא הריחוק מהאמונה.